חבר'ה, תסתכלו על המורה שלכם, תסתכלו עליי, שוב על המורה ושוב עליי. לשמחתכם, אני לא המורה שלכם. אני על הראש. על הראש! על הראש! כשאתם בכיתה, אני באוויר. אתם חושבים שיש לכם חבר אמת? אחי! כשאתם משתזבים בים, אני משתזב בתנור. ורוצים לדעת למה אני חי כל כך טוב? תגיעו לפעולה ראשונה. בשעה 5, בפארק הגומי. שבט עוז, המתכון לחיים מרעננים.